להגיד לך שכבר עוד פחות מחודש ליל הסדר וכבר צריך להתחיל להתארגן. אבל אני כבר חשבתי על הכל והכנתי רשימות מה כל אחד מביא. את מירילה, תכיני את התפוחי אדמה וסיר מרק. כי להתאכן סיר מרק זה לא הכי נוח. רחל תכין את האורז ואת הדגים, ואבי יבוא יומיים קודם לסדר את השולחן. מירילה, את תאכיל אותו בערב לפני. והזמנתי גם את משה. איזה כיף שנהיה כולנו יחד, זה מה שחשוב. אמא, אני לא באה לסדר השנה. מה אמרת? שאני לא באה לסדר השנה. לא שמעתי. אני לא באה לסדר. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאני לא באה לסדר. אני לא מבינה מה את אומרת. מה יש פה לא להבין? אני לא באה. למה? כי אני לא אהיה פה. מתי? בליל הסדר. אז איפה תהיי? אני נוסעת. מה זה נוסעת? טסה. לאן? לחו"ל. לחו"ל? לפינלנד. בליל הסדר? שבוע לפני. אירלנד? פינלנד. מה עם הדת בפינלנד? אמא. מה אמא מה? זכותי לדעת, בשביל מה הבת שלי זורקת אותי בליל הסדר? אני לא זורקת אותך. יש לך מישהו? אז עם מי את נוסעת? אני נוסעת לבד. לבד? אני נוסעת לראות לבטנים, פינגווינים וכלבי ים. ואם יהיה לי מזל, אולי אני אראה את האורות של הזוהר הצפוני. זה מין אורות צבעוניים כאלה שצובעים את השמיים. אז תגידי, בליל הסדר אני מעדיפה להיות עם לוויתן מאשר עם אמא שלי. אמא באמת, תתגברי, את אישה חזקה. אני הענקתי עוד השנה וחצי. ניסיתי להפסיק 1000 פעמים, אבל היא לא נתנה לי. הייתה רואה בקבוק, צרחות עד לב השמיים. אמרתי לעזאזל הגוף שנהרס, רק שתהיה מרוצה. ידעתי. מה ידעת? שתעשי לי רגשות אשמה. על מה? על זה שאני נוסעת. את לא נוסעת לשום מקום. אמא, אני נוסעת וזה סופי. את לא נוסעת וכן מכאן מה להתווכח. אמא, אני בת 35. זה לא עניין של גיל. את לא יכולה לאסור עליי לנסוע. אני אמא שלך. אז... את החיים שלי נתתי בשבילך. או שלום, נו קדימה, תפרטי את כל מה שעשית בשבילי. מהרגע שנולדתי, מהבחיות בהיריון. מירלן, מה את חושבת שתמצאי שם? איך אומרים? חמור שיוצא למסע לא יחזור הביתה סוס. תודה רבה לך. טוב, את רוצה לנסוע לאירלנד? תצאי לאירלנד. פינלנד. פינלנד. באמת? זה בסדר? כן. אמא. אבל לא בליל הסדר. אבל זה החופש היחידי שיש לי בעבודה, ואמרתי לך, כבר שילמתי. אני אשלם את ההפרש של השינוי. לא. למה את לא יכולה להתגמש קצת? אני לא רוצה. את לא רוצה? מה את לא רוצה? להיות כאן בליל הסדר. את לא מרגישה טוב או מה? אני מרגישה מצוין. אז מה קרה? כלום. לא בא לי לשמוע עוד פעם אותך ואת רותי שלנו ויוקצות אחת את השנייה. מעבדים היינו תם סדר פסח כהלכתו. לשמוע בפעם ה-600 ממאיר בן דודך שאצלנו במשפחה לא מתגרשים חוץ ממני. ושלא נדבר על ההרצאות הטרחניות שלו שמעריכות את ההגדה ב4 שעות לפחות. הבעל לפחות מדלג פה ושם. אבל אף פעם לא דילג! ההתעקשות שלך לשיר כל שיר בשתי גרסאות כדי להראות לכולם את כישורי השירה שלך ואיך שרו אצלנו. ולקינוח, הבכי של כל הילדים הקטנים שלא מצאו את האפיקומן. ואני אפילו לא מדברת על הנקודות שלפני והנקודות שאחרי. מעולם לא הרגשתי עבד יותר מאשר בחג החירות. מספיק! את הרי לא סובלת אף אחד שם. ההנאה היחידה שלך היא ללכלך על כולם אחר כך. היית פוזלת, והאירוסייה, והדגים של רותי מקופסה, וגם אותנו לא צריכה להרוס. ואבי סתם סנוב מתנשא. מה בדיוק הדוש פה? מישהו השפיע עלייך. את לא היית חושבת על רעיון כזה לבד. אף אחד לא השפיע עליי. מה זה עונש? את מענישה אותי? זה לא נגדך, אמא. זה לא נגדי? ברור שזה נגדי. את הרי יודעת טוב מאוד שזה נקודת התורפה שלי. אחדות המשפחה. פוגעת במקום הכי רגיש שלי וזה לא נגדי? תוקעת לאמא שלך סכין בלב. די עם זה. טייב. זמן הביקפי מצחלה פהליל. אני נוסעת, אמא. טוב בוטק, נדבר על זה מחר שתירגעי קצת. אמא, אני נוסעת לסופיה, הכרטיס כבר משולם מזמן.
כמה זמן? די הרבה. מה זה הרבה? כמה חודשים? כמה? מה זה משנה? אני רוצה לדעת כמה זמן את מתכננת את זה מאחורי הגב שלי. מאחורי הגב שלי. כמה? 6 חודשים, 7 שנה. מעניין. ומי עוד יודע מזה? כולם. אז כולם יודעים מזה? חוץ ממני. שנה שלמה אני חיה בשקר! רואה? ידעתי שתגידי ככה, ובגלל זה לא רציתי להגיד לך. מה זה ככה? אני מגיבה כמו שכל ימי נורמלית אתה מגיבה כשהבת שלנו תשית אותך בליל הסדר. טוב, תצאי מהטענים הלבטנים שלך. אני אשאר פה ודי. אני מטפלת בה כל שנה. לא יקרה כלום אם פעם אחת מישהו אחר יסחוב את התיק הזה. שמעתי אותה. לא אכפת לי. מה אתם מסתכלים עליי ככה? אני נוסעת וזה סופי. אנחנו עוד נראה.